שלום. אנחנו עסוקים במשנה י' ב', שבה מופיע, וגם ב' ג' וגם ב' ד', הזוג האחרון בתקופת הזוגות, שזה הלל ושמי. כמעט אין אנשים שאינם מכירים את הלל ושמי. לפני שנסביר מי היו האנשים האלה, נסביר קודם כל שהלל ושמי לא היו הזוג ההתחלתי, היה מנחם ושמי, או שמי ומנחם, שהיה בן זוג של שמי, וכתוב שהוא יצא מנחם, נכנס הלל. והכוונה היא מה יצא? יש דעות שונות, יצא לעבודת המלך, או יצא לתרבות רעה. על כל פנים, במשנה שלנו מופיעים הלל ושמי. אנחנו יודעים שהלל בא מבבל, וגם קראו לו ככה, הלל הבבלי, וקונסטלציה מסוימת יצא שהוא נהיה נשיא, לא כרגע המקום להתעכב על זה, בהזדמנויות אחרות. על כל פנים, הוא היה הנשיא, ושמי היה אב בית הדין, והם היו שני, נקרא לזה, אנטגוניסטים מבחינת המידות שלהם שהופיעו בפני הציבור. והלל היה יותר רך, ושמי היה יותר קפדן, וגם זה יש המון המון סיפורים בתלמוד הבבלי. ואנחנו מדברים על כאן כרגע תקופה שנקראת בעצם סוף תקופת החשמונאים, אפשר להגיד אפילו תקופתו של הורדוס המלך, שהיה מזרע אדומי בירושלים. זה כבר עניין של כניסתה של רומא לתוך המלוכה בארץ ישראל. והלל אומר את הדברים הבאים. הוא אומר כך, הלל ושמי קיבלו מהם. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, הווה מלשון הווה תהיה. אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. תראו, יש כאן כמה דברים שנקרא אוהב שלום, שזה משמעותי מאוד איך מגיעים למידה הזאת. רודף שלום, זאת אומרת, זה לא פשוט רק לאהוב וגם לרדוף כדי להשיג. כמו שנאמר במישור אחר, ארדוף אויביי עד קלותם. כאן הכוונה היא פה לרדוף את השלום בין האנשים. כמובן, קודם כל את השלום בינינו. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אבל זה יש המון המון סיפורים. אנחנו יודעים ש... הלל בהרבה דברים אמר מושגים שאנחנו בעצם רק עכשיו מתחילים להבין אותם. למשל, הוא אומר, ביום שישי אני הולך לעשות חסד עם גופי. שאלו אותו, מה אתה הולך לעשות? הוא אומר, אני הולך לבית המרחץ, אני הולך להתרחץ. בית המרחץ אז בזמנו היה פעם בשבוע שהיו מחממים אותו, והוא הולך לעשות חסד עם גופו. זאת אומרת, ההתייחסות של הלל הייתה לא רק בין האנשים, אלא גם בינו לבין עצמו. כלומר, כמו שאמרנו, אם אתם זוכרים, באחת המשניות הראשונות שיש בין אדם לחברו ובין אדם למקום, וגם בין אדם לעצמו, גם אדם לעצמו עושה חסדים. לא רק זה, הוא הלך לעשות מצווה עם גופו, וזה דבר, ואחר כך הוא הלך לעשות חסד עם גופו, וזה בעצם מה שאנחנו היום קוראים הקישור בין גוף לנפש והביטוי שלו אצל האדם עצמו. אחת הבעיות הפילוסופיות הגדולות ביותר שקיימות מיני אז ומעולם, הקשר בין הגוף לנפש, ומבחינתנו גם הביטוי שלו בתנועה של האדם. ואנחנו יודעים שהוא כותב, הוא אומר, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה כמו אהרון. אהרון שהיה אחיו של משה רבינו, בעצם זה היה, נקרא לזה במרכאות, הג'וב שלו. כמו שאנחנו יודעים, אחרי מותו של אהרון כתוב, ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. בית ישראל בדרך כלל כשאומרים, זה נשים. שכתוב כותומר לבית יעקב או בית ישראל, ותגד לבני ישראל. אז בית זה נשים. מדוע? מכיוון שהוא תמיד היה עושה שלום בתוך המשפחות, בצורה מאוד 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 מיוחדת. ולכן צריך, הוא אמר, לאהוב את השלום, הלל אמר, כמו אהרון, מתלמידיו של אהרון, הכוונה היא בדרך הלימוד שלו, איך אנחנו יוצרים קרבה רוחנית ופיזית בין אנשים. זה דבר אחד. אוהב את הבריות, הכוונה היא לא רק בין האנשים, אלא בכלל באופן כללי, מה שנקרא בימינו, נקרא לזה הומניסט, אם אנחנו רוצים להגיד את זה, ומקרבן לתורה. זה דבר מאוד מעניין. לא כתוב שמקרב את התורה עליהם, אלא כתוב, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה, זאת אומרת, מקרב את האנשים אל התורה. ואומר, בדרך כלל אנחנו אומרים תמיד, אנחנו מלמדים בגובה העיניים. אני לא כל כך אוהב את הביטוי הזה, כי לא כולנו יכולים להיות בגובה העיניים. אם אחד הוא נמצא בנאמר קצת יותר גבוה, מבחינת הידע שלו בתחום מסוים, והשני יותר נמוך, אז אם הוא רוצה, הוא צריך להעלות את הנמוך לגובה העיניים שלו. לכן אי אפשר להגיד, אנחנו מעמדים בגובה העיניים, אלא מקרבן לתורה, הכוונה היא, הוא מרים אותם ומקרב אותם לתורה, שהיא דבר מאוד מאוד גבוה, וזה גם אחת מהתכונות היפות, לא של התנשאות של אהרון, אלא קירוב במובן הרוחני העמוק, החברי והיפה. זאת המשמעות של המשנה שלנו, שהלל, וזה היה מתאים לאישיותו של הלל, שהוא נותן לנו את הדמות שאיתה אנחנו יכולים להזדהות. תודה.